אני רק מצלם. תעלו למעלה, כרגע יש פה תשטח צבאי סגור. אין, לא יוציאו לנו צו. לא יציגו לנו צו. תעלה בבקשה למעלה. אני אומר לך שלא יציגו לנו צו. הם אמרו שהם מביאים את הצו. תעלה בבקשה למעלה. בדרך הצו, אתה שומע, אין צו. אני לא באתי לנהל איתך משא ומתן. לא, אני מסביר לך שזה החוק. אז גם אני מסביר לך שתעלה בבקשה למעלה. אני רק מצלם, אני לא מפריע לשום דבר. אתה רואה שאני לא מפריע לך? שתי מטר, למעלה. אני רק מצלם. אסור לך לצלם. למה? יש לך פה שטח צבאי סגור? איפה הצו? תעלה למעלה. איפה הצו? תעלה למעלה בבקשה. איפה הצו? אני שואל אותך איפה הצו? תעלה למעלה בבקשה. איפה הצו? תעלה למעלה. בסדר, אל תיגע בי, אני עולה. סע. אני עולה, אתה לא צריך לדחוף אותי. סע. אתה לא צריך לדחוף אותי. סע. יאללה. איפה הצו? למעלה. אז אתה תראה את הצו, אתה לא יכול לפנות אותי לפני שיש צו. תעלה למעלה.